בשעה שאסתר נלקחה לארמונו של אחשוורוש, היה למרדכי תמיהה גדולה. מה לצדק את זו בחדר משכבו של הראל? אומרים חז"ל במדרש רבה, שמרדכי היה אחד משני צדיקים שהבין, לא נלקחה צדקת זו לחדר משכבו של הראל, אלא כדי להביא תשועה לעם ישראל. פירוש הדבר שזה כל כך לא שייך לאסתר להיות במקום כזה, שמרדכי הבין שזה סוד מדרכי הנהגת השם, שהקדוש ברוך רוצה להביא תשועה לעם ישראל על ידי הלקיחה של אסתר לארמונו של אחשוורוש. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, וכן צריך לדעת שזה סוד הדור שלנו. כי כל הדור שלנו נפל להסתרת פנים מאוד גדולה. ובפרט שעיקר הדור שלנו, אנחנו רואים, זה דור התשובה, זה הבעלי תשובה. יש בערך 2 מיליון בעלי תשובה ב-40 שנה האחרונות, שזה כמעט שליש מהעם ישראל במדינת ישראל. ואנחנו רואים שכל הבעלי תשובה, ברוך השם, כל כך רוצים וחפצים ומשתוקקים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אבל כל אחד, לפי בחינתו, נלקח לחדר משכבו של הראל, שזה התאוות והדמיונות והמידות המקולקלות של העולם הזה. מרדכי הבין, לא נלקחה צדקת זו להביא תשועה לעם ישראל. כך גם אנחנו, כל בעל תשובה בדור שלנו, עבר את כל מה שהוא עבר כדי להביא תשועה לעם ישראל. ומהי התשועה? שעיקר הגאולה תלויה בכל בעל תשובה. כל בעל תשובה שחוזר בתשובה הוא בבחינת אסתר שנפלה להסתרת פנים, ובעבודה שלו מביא ישועה לעם ישראל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.